שלום, ברוכים הבאים להרצאה בנושא שיפור הזיכרון, החשיבה והלמידה, כלים פשוטים לשיפור התפקוד המוחי. שלום לכולם, שמי יונית שנטל, והמומחיות שלי היא שיפור יכולות ומיומנויות ברמה הפיזית, הרגשית והמנטלית, לרבות חשיבה, זיכרון, למידה וכדומה. אז קצת עליי, אני בעיקרון ישראלית, נולדתי בארץ, אבל מאוחר יותר במהלך חיי גדלתי בחו"ל, כנערה להורים שליחים, מאוחר יותר אשת שליח, וככה יצא לי לראות את העולם פעם אחת מצד של נערה, בת של שליחים, מצד שני כאישה בוגרת וגם ראייה ואימא לילדים. מצא כל ילד שלי נולד במדינה אחרת, הבן הבכור שלי נולד בקנדה, האמצעית שלי בארץ והבת הקטנה בארצות הברית. באיזשהו שלב של כמה שנים של נישואים התחלתי להתגרש. הגירושים שלי היו גירושים לא קלים, ועברתי תהליך מאוד מורכב. אני תמיד אומרת שבעזרת הכלים שלי די הצלחתי לשרוד את התקופה הזאת, זה גם עזר מאוד לילדים שלי. אבל מעבר לכך, הכלים האלה גם עזרו לילדים שלי, בעיקר לבת האמצעית שלי, להתגבר על קשיי למידה וראייה, ובעצם צורך אישי הפך לעיסוק מקצועי, וכאמור, היום זה העיסוק שלי. אני מומחית לשיפור יכולות ומיומנויות, אני מרצה במנחת סדנאות מבוקשת במקומות כמו ארגון המורים, הסתדרות המורים ועוד גופים אחרים, ישראכרט וגם במגזר הפרטי כמובן. אז ככה, מה שאני הולכת להציג כרגע זה שני דברים. את עולם שאני קוראת לו עולם הפרות הקדושות. עולם שבו יש כל מיני, אולי אפילו אפשר להגיד אקסיומות, או איזשהו מושגים שהם סוג של פרות קדושות שמסרבים לגעת בהם, חוששים לגעת בהם. אז הראשון שלהם זה הצפת מידע. אנחנו מוצפים במידע, המידע שקיים הוא כל כך רב, וכולם מהללים את הדבר הזה, זה חשוב, כמה חשוב שיש את המידע הרב הזה. פרה קדושה נוספת היא זה שלכל קושי יש מומחה, זאת אומרת, אם יש לי איזושהי בעיה בוא נגיד קשב וריכוז, אז אני אלך למומחה לקשב וריכוז. יש לי בעיה בזיכרון, אני אחפש מומחה לזיכרון. אם נלך לעולם הרפואה, אז חלילה יש בעיה בגב, נלך למומחה לאורתופד. אורתופד או כזה שמומחה בכאבי גב וכדומה. זה מוביל לפרה הקדושה הבאה, שזה רק אנשי מקצוע. רק אנשי מקצוע יכולים לטפל בבעיות. אין אפשרות שמישהו שהוא לא איש מקצוע יחווה דעת על משהו שזה לא בתחום שלו, או לחילופין חלילה יעסוק במשהו שזה לא תחום ההתמחות שלו. בעולם של הפרות הקדושות אנחנו עושים פתרון מיידי לכל קושי. זאת אומרת, יש לי בעיה, גם אם גררתי אותה 20 שנה כמובן, מאוד מעניין אותי, אני רוצה את הפתרון כאן ועכשיו. עוד פרה קדושה זה פירוק לגורמים, זאת אומרת, אין אפשרות שלבן אדם אחד חלילה יש לו גם בעיות גב, גם חלילה סכרת, גם בעיות עיניים, שבן אדם אחד יפתור את הבעיה הזאת, כי לכל בעיה יש מומחה, אז זה פירוק לגורמים. לסכרת הוא צריך ללכת לסכרת, לעיניים הוא צריך ללכת לעיניים, לגב לגב וכן הלאה. פרה קדושה נוספת היא וזה פה לפי סדר עולה או יורד, תקראו לזה איך שאתם רוצים, המומחה יודע יותר ממני, ההורה יודע יותר ממני והמורה יודע יותר ממני. זאת אומרת, ממני זה כמובן מי שיש לו את הקושי. אז זה או מומחה סלש הורה או מורה. תמיד יהיה מישהו שיודע יותר ממני. זו פרה קדושה נוספת. עוד פרה קדושה זה שבראש ובראשונה זה הילדים. קודם כל הילדים. גם אם יש איזושהי בעיה, אני דבר ראשון חייבת לדאוג לילדים. הילדים בראש ובראשונה.
זה גם פרה קדושה שקיימת אצל מרביתנו. עוד דבר שהיא פרה קדושה שאסור לגעת בה זה פער בין המצוי לרצוי. זה קיים, זו עובדה נתונה, זה מה יש, אם זה צריך לחיות. ואחרון חביב מבחינתי זה כמה שיותר כלים יהיו לי להצלחה, ככה אני אצליח יותר. ככל שאני אדע יותר, ככה אני מחברת פה את כל הפרות הקדושות, ככל שאני אדע יותר, יהיו לי כלים יותר ואני אצליח יותר. מה שנקרא באנגלית the more the better, או כל המרבה הרי זה משובח. מצד שני, יש לנו חיים עם ארגז כלים. חיים עם ארגז כלים עומדים בצורה אחרת לגמרי. החיים עם ארגז כלים נותנים לנו מיקוד לחיים, זאת אומרת, אנחנו מאוד ממוקדים, אנחנו יודעים לאן אנחנו הולכים, אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים, וזה, יש לנו את המיקוד. החיים עם ארגז כלים עובדים במודל בינארי פשוט וברור. מודל בינארי זה 0-1, או שזה 0 או שזה 1, אין אפשרות שזה יהיה שניהם יחד. או כן או לא, או שחור או לבן, אני יודעת שזה נשמע קיצוני, אבל תהיו איתי בבקשה, תזרמו איתי, זה לצורך הבירור של הדברים, לא בעניין של חיים שהם שחור או לבן, אלא להבין שבסיטואציות בחיים זה בדרך כלל 0 או 1, אין אמצע, אין אפור, אין סוג גוונים של אפור, זה לא עובד ככה. חיים עם ארגז כלים אומר שגם הורים וגם הורים יכולים לעזור, כל אחד מאיתנו יכול לעזור לעצמו, גם הורים וגם הורים יכולים לעזור לי בקושי שלי או לילד שלי בקושי שלי. מדובר בתהליך במקום מספלנית, איך שאני קוראת לזה, פלסטר, במקום לחפש את הפתרון המיידי, יש פה איזשהו תהליך מסוים, הוא נותן פתרון מיידי, אבל זה לא פלסטר, בשונה מהפעמים שבפרות הקדושות שרוצים פתרון מיידי, זה סוג של פלסטר. פה זה תהליך שכבר מתחילתו ניתן לראות שינוי, והוא הרבה יותר משמעותי. בחיים עם ארגז כלים יש גישה מערכתית לדברים, זאת אומרת, אם קודם אמרנו שאם למישהו חלילה יש סוכרת, כאבי גב, ועוד וכל מיני דברים, אז לכל דבר הולך למומחה אחר. פה זה מקום אחד, רואה את כל התמונה, ומסתכל על הכל בגישה מערכתית. אם קודם אמרנו שבעולם של הפרות הקדושות יש מישהו שיודע יותר ממני, אז פה יש כבוד הדדי. ברמה של להסתכל בעיניים של הבן אדם מולי, אני מסתכלת עליו בגובה העיניים, אני יודעת בדיוק כמוהו, ואולי בעצם הוא יודע יותר ממני, בוודאי ובוודאי לגבי עצמו הוא יודע יותר ממני. בחיים עם ארגז כלים המבוגרים במרכז, יודעים שבמטוס כשאנחנו טסים תמיד בהנחיות של הבטיחות, או שמראים לנו בסרטון, או שהדיילות מציגות לנו את הנושא של מסכות החמצן. בשעת סכנה, כאשר מסכות החמצן השתלשלו מלמעלה, וכל מי שנוסע עם ילד נאמר במפורש שקודם כל לשים את המסכה עליו ורק אחר כך לילד. במילים אחרות, קודם תדאג לעצמך, ורק אחר כך לילד שאיתך. מדוע? כי אם אנחנו נשים את המסכה לילד, לפני שנשים את המסכת חמצן לנו, יכול להיווצר מצב שאני כמבוגר לא יהיה לי חמצן, חלילה אתעלף, ואז מי ידאג לילד? הילד יש לו עוד שנייה, עוד טיפה של יכולת למשוך עוד טיפה את היכולת שלו מעליי, ולכן קודם כל אני דואגת לעצמי כמבוגר ואחרי זה לילד. בנוסף, בחיים עם ארגז כלים אנחנו מקבלים את היכולת להרשמה עצמית, את היכולת לצמצם את הפער בין המצוי לרצוי, היכולת להביא לעצמי את היכולות שלי לידי מימוש וביצוע בחיים. ובעוד בעולם של פרות קדושות, שזה משהו שהוא מאוד מאוד מקובל ודי אהוב, יותר אומר יותר, הצלחה, יותר כלים, דווקא בחיים עם ארגז כלים אנחנו קוראים פחות זה יותר. עכשיו, מהו קושי? קושי הוא כל פעילות או תפקוד מוטורי, רגשי או מנטלי, בה קשה לאדם להביע את יכולתיו באופן מלא. זאת אומרת, אם יש לי כרגע אפשרות לעשות
לרוץ למשל, אוקיי? ואני פתאום, יש לי קושי לרוץ, אז זה הקושי, יש לי שם איזשהו קושי שאני לא מצליחה לממש את עצמי בחלק הזה, כמובן אם אני רוצה. אבל אולי בריצה זה פחות, בוא ניקח דוגמה של לימודים, כי זה שם הכי בולט, למרות שכשריצה זה גם כן עניין של קושי. אני באופן אישי למשל, יש לי קושי בריצה, אבל זה בא ממקום של אני לא מחוברת לזה. אבל זה לא, אני לא רואה את זה קושי, זאת אומרת זה עניין של לא מדבר אליי ולכן זה לא חלק ממני. לגבי קושי בנושא של למידה, איך זה בא לידי ביטוי? בלבול, תקיעות, קושי לקרוא את הכתוב אפילו, בוודאי קושי של למידה. יש גם פחד וחרדה שמלווה לקושי הזה. זה חלק מהסימפטומים שקורים. קושי גם בא לידי ביטוי, בדרך כלל במקומות כמו של תקשורת, סדר וארגון, מיקוד, קשב וריכוז. גם כמובן מוטוריקה עדינה וגסה, כמו שאני ציינתי קודם לכן את הריצה במקרה שלי. וניהול רגשות כמובן. כלומר, האם הבן אדם שולט ברגשות שלו או שהרגשות שולטים בו. וזה למעשה העניין של קושי, מי שולט במי? הקושי שולט בי או אני מנהלת את הקושי שלי. עכשיו, כשלבן אדם יש קושי, הדבר משפיע על התפקוד לא רק שלו, אלא של כל בני המשפחה. בייחוד זה בא לידי ביטוי עם ילדים. אבל בוודאי גם מבוגרים. זאת אומרת, אם חס וחלילה, קחו לדוגמה, מבוגר שההורה שלו חולה, זה לוקח ממנו כוחות ומשאבים. ובוודאי שמדובר בילד צעיר יותר, קטן, אז זה על אותו משקל, זה לוקח דאגה, ושוב, משאבים רבים מההורה או מהמבוגר שמעורב בעניין. עכשיו בואו נבין רגע מדוע בכלל קושי מופיע. למה זה קורה? למה קשה לנו? אז יש כמה וכמה סיבות. קודם כל, לחץ ומתח מפעילים בין היתר את מנגנון ההישרדות באדם. מנגנון ההישרדות זה מנגנון שהוא קיים משחרית האדם, מקדמת דנה, ולמעשה השימוש שלו הוא נועד לשמש אותנו במצבי קיום ממשי, מצבי קיום איום ממשי. זאת אומרת, כאשר חס וחלילה בן אדם מרגיש שהולכים לתקוף אותו, אז הוא יכול להעמיד פני מת, והעמידה של פני מת הצילה מלא אנשים, וזה ידוע, ולא עלינו בהתקפות טרור, ובעוד מצבים שבהם המוות לכאורה הציל את אותו אדם שחשבו שהוא מת. אז במצבים הנתפסים כאיום, גם אם אין איום ממשי, מנגנון ההישרדות נכנס לפעולה. כי ברגע שהבן אדם חש סוג של איום, המנגנון הזה פשוט הוא אוטומטי, הוא נכנס לפעולה. ואז החלק המנטלי, החושב, הקוגניטיבי של האדם מתפקד באופן חלקי או בכלל לא עובד. ואי אפשר בכלל לקיים חשיבה רציונלית וכלשהי במצב הזה. למעשה נוצר איזה סוג של נתק בין הגוף הפיזי לחלק הרגשי ולחלק הקוגניטיבי. לפעמים גם החלק הרגשי מעורב ברמה הזאת של ההישרדות, אבל לא ניכנס לזה כרגע. ואז הפעלת המשאבים האישיים בריבוי משימות וחוסר איזון היא דבר שנוצר. זאת אומרת, אי אפשר לצפות שבן אדם שהחשיבה שלו לא פועלת, שהוא יבין משהו. לכן, קחו מצב שבו מישהו מתחיל ללמוד חומר חדש, או חומר קיים וחומר לא ברור לו, והוא נלחץ מזה, הלחץ הזה מפעיל את מנגנון ההישרדות, חשיבה לא יכולה להתקיים, ואז הוא לא מסוגל בוודאי להפעיל את המחשבות שלו, את החלק הקוגניטיבי, ונוצר חוסר איזון, וכתוצאה מכך אין הבנה. אוקיי, אז מה עושים? מה עושים כדי לדבר על קושי? המילת מפתח זה איזון. איזון בתפקוד האדם בחיי היום-יום. איזון ברמה הפיזית, הרגשית והמנטלית. זאת אומרת שכל שלושת הגורמים, הממדים האלה של הגוף הפיזי,
של הרגש שלנו והאינטליגנציה שלנו, החשיבה, הקוגניציה, כל אלה עובדים בשילוב כוחות. אין שם אחד נגד השני, כי כמו שתיארתי קודם במצב של הישרדות, יש שם אחד נגד השני, יש שם מלחמה, מי בעצם ינצח. ואז המנגנון הישרדות הוא רוצה לנצח על הכל, הוא לא נותן למחשבות לעבוד, ונוצר חוסר איזון. אז מה זה בעצם איזון ואיך הוא נוצר? האיזון הוא אומר שלמידה מבוססת תנועה יוצרת קשר עם חוכמת הגוף, שכמובן חוכמת הגוף זה האיזון שדיברתי עליו, שזה שילוב החלק הפיזי, הרגשי והמנטלי. אז איזה תנועה? תרגילי תנועה קלים, פשוטים, שמבוצעים על רקע של הקושי שלנו, בתהליך של איזון לפעולה, יוצרים מסלולים עצביים חדשים למוח, מביאים להרמוניה בתפקוד האדם בכל תחום בחיי היום-יום. אני יודעת שמה שאמרתי כרגע זה נשמע מאוד גרנדיוזי, ומצד אחד איך אפשר כל כך פשוט. תאמינו לי שזה כך, אני תכף גם אראה לכם. אז כאמור, זה תרגילי תנועה קלים פשוטים, בתהליך הזה שאני תכף אתאר אותו, איזון. התרגילים האלה יוצרים מסלולים עצביים חדשים למוח, ומביאים להרמוניה בתפקוד האדם בכל תחום בחיי היום-יום. איזון לפעולה מביא לשליטה במצבים מאותגרי מתח ולחץ. כאמור, כאשר הבן אדם הוא מביא את עצמו לאיזון, אז הוא שולט בכל מצב שבו קודם לכן היה בו מתח ולחץ מבחינתו. כמובן, אם הוא רוצה לשנות את זה, אם הוא לא רוצה לשנות את זה וטוב לו איך שזה, אז זה בסדר גמור. ואז נוצר מצב שמחוסר אונים הבן אדם מגיע לשליטה וניהול בתפקוד שלו. אם קודם, כמו שאמרתי, הקושי ניהל אותו, כרגע הוא מנהל את המקום החדש הזה, והוא לא קשה כמו בעבר. עבודה עם ההורים או עם אחד מבני הזוג מביאה לשיפור במערכת כולה, ולעיתים קרובות גם בתפקוד של ילד או של המבוגר. זאת אומרת, אנחנו נעשה עבודה, זה לא תמיד חייב להיות עם אותו בן אדם שהוא חווה את הקושי, יכולים גם הסביבה, מישהו מהסביבה יכול לבוא לעשות את השינוי. ויחד עם זאת, זה יביא לתוצאות לאותו בן אדם. זאת אומרת, למשל, אני אתן לכם דוגמה, הייתה לי פעם משתתפת, אימא שבאה לסדנה שלי, שהמטרה שלה הייתה לפגוש את הכלים האלה כדי לעזור לבן שלה להתגבר על חרדה חברתית. היא השתתפה בסדנה, היא עברה שינויים, והילד שלה, מבלי שהיא עשתה איתו כל עבודה, השתנה והתגבר על החרדה החברתית שלה. זאת אומרת שכאשר אנחנו משתנים, גם הסביבה משתנה. אוקיי, עכשיו נעבור לדוגמה, אוקיי? תיאור מקרה. לפחות למקרה הזה תיאור לבבות גדולים, וכך היה. לפני שנים כבר הגיעה אליי אמא, ילדה בת 5. הסיבה שהיא הביאה את הילדה זה שהיא לא שיתפה פעולה בפעילויות בגן, גננת הציעה לה שתעשה איזושהי עבודה עם הבת, או שתטפל בה יותר נכון. באותו זמן הסבתא של הילדה הייתה אצלי בסדנה, והיא המליצה לבת שלה להביא את הנכדה אליי. חשוב לי לציין שאומנם מדובר בדוגמה של ילדה בת 5, זו דוגמה שמבחינתי היא מתאימה לכל דבר. אני מבקשת שאם יש כרגע ממי שמקשיב להרצאה וצופה בה, יש לו איזשהו קושי או איזושהי בעיה שרוצה להתגבר עליה, תתייחסו לתיאור הזה, למה שאתם רואים כאן כרגע, כמו לבעיה שלכם. זה ישים כמעט לכל דבר, אני יכולה להגיד, אני אומרת כמעט כדי להיות זהירה, אבל בגדול, הניסיון שיש לי בתחום, אני ראיתי שזה עובד במקומות כמו גם אסתמה, שיפור הראייה, מיניסקוס, טרשת נפוצה, פיברומיאלגיה, כל כך הרבה דברים, אני לא יכולה לפרט אותם כרגע. יותר נכון יהיה אם תשאלו אותי, אני אשמח לענות. אז ככה, הדבר הראשון שאנחנו עושים זה מבצעים מספר תרגילי תנועה שנקראים חפץ חיים, שאותם אפשר לקבל במתנה ממני עם סיום ההרצאה הזאת. השלב הבא זה בחירת מטרה וניסוחה. בחירת מטרה זה אומר מה אני רוצה לשפר בחיים שלי.
הילדה, ובמילים שלה, ודרך אגב היא בוחרת, לא אני אומרת לה, היא אמרה, אני רוצה לצייר לבבות גדולים בכיף ובהנאה. השלב הבא היה פעילות מקדימה, בואי תראי לי במה הקושי. והנה הציור שהיא ציירה, היא הראתה לי כיצד היא מתארת לבבות היום, שדי ברור מדוע היא בחרה את זה. אני משערת שאף אחד לא יכול היה לבחור את המטרה הזאת יותר טוב ממנה. אמא שלה הייתה מאוד מופתעת מהמטרה הזאת, וזה די צפוי. אבל ככה זה כשנותנים לכל אחד לבחור בעצמו את מה שטוב עבורו. השלב הבא נקרא תפריט למידה. יש בחירה של תרגילים מתפריט למידה, תפריט כמו במסעדה יש תפריט, אז גם פה יש תפריט של תרגילים. אני ראיתי לילדה את כל התרגילים שעומדים לרשותה, 26 תרגילים, והזמנתי אותה לבחור תרגיל שמוצא חן בעיניה. הילדה בחרה בשרבוט כפול, זה תרגיל שמפעיל את שתי ידיים בו זמנית, כאשר יד אחד היא מראה של השנייה, כשיד ימין מציירת קו ימינה, יד שמאל תצייר קו שמאלה וכן הלאה, מעלה מטה וכדומה. אז הגשתי לילדה שני טושים כדי שתפעיל את שתי ידיים, ואכן יצא שרבוט כפול. זה מה ככה היא עשתה את השרבוט הכפול. אפשר לעשות את זה מעבר לכך, היא פשוט עשתה את זה מאוד קצר. אפשר לעלות למעלה, לעלות על הקווים, לעלות, לרדת, ימין לשמאל וכדומה. כשהיא סיימה את השרבוט שלה, שאלתי אם היא מעוניינת לעשות תרגיל נוסף, ואמרתי לה, הראיתי לה את התרגילים, יש מלא תרגילים נוספים, והיא אמרה שזה הספיק לה. תרגיל אחד. ואז אנחנו עוברים לפעילות המסכמת, שבו היא חוזרת על מה שהיא עשתה קודם. והנה פה היא חוזרת על מציירת את הלבבות הגדולים, ותראו מה יצא, לב גדול, אפשר להגיד כמעט מושלם. אז הנה שוב מבט על הלפני ואחרי, רואים את ההבדל המשמעותי, אוקיי? אוקיי, אז זהו, זה בעצם מה שקורה באיזון. דרך אגב, מה שקרה אחר כך זה ששבועיים אחרי זה, הדודה שלה, התקשרה אליי, וביקשה להיפגש איתי. וכשהיא באה אליי, היא אמרה לי, שמי, אני לא יודעת מה עשית לאחיינית שלי, אבל מילדה שמאוד מאוד הייתה סגורה, ביישנית, חסרת ביטחון, התהפכה 180 מעלות. היא בטוחה יותר, לבבית יותר, חברותית יותר, הביטחון העצמי שלה עלה, היא חייכנית יותר וכדומה. כל זה מכך שהיא קיבלה למעשה איזון, היא עברה תהליך של איזון, והיא צריכה לשלוט ביכולות שלה באופן משביע רצון מבחינתה, ואני חושבת שגם מבחינה אובייקטיבית. אז מהן התוצאות הצפויות בעבודה של איזון? שיפור הזיכרון, החשיבה והלמידה. ארגז כלים לעזרה עצמית בתפקוד היומיומי. בכל שלב, חס וחלילה מקבלים הודעה טובה. חס וחלילה, אני רוצה להיכנס לבוס שבבקש ממנו, לא חס וחלילה, זה מבורך, אני רוצה להיכנס לבוס ובבקש העלאה במשכורת, אבל אני חוצה מזה פחד ואני לא יודעת מה יקרה לי. זה גם כן משהו שאפשר לעשות. עמידה בפני קהל, סדר וארגון, נהיגה, מבחנים, מלא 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 אפשרויות. זה מביא להרמוניה וזרימה בחיים של איזון. זאת אומרת, כשאני יודעת שאני שולטת בדברים, הרבה יותר קל לי, זורם לי, כיף לי, טוב לי, נהדר. התוצאה הנוספת היא חידוד החושים. החושים שלי מאוד מאוד מתחדדים, גם הראייה, חוש הריח, השמיעה, הכל. אני הופכת להיות לחדה מבחינת החושים שלי, גם מבחינת החושים. זה מביא לפריצת דרך מחשבתית ויצירתית. אני, בזכות העבודה הזאת, אני מאוד מאוד יצירתית. יש לי מלא מלא רעיונות, גם אם זה לעסק שלי וגם בכלל. הרבה אנשים פונים אליי, כי יודעים שאני יצירתית, גם אם במתן פתרונות היצירתית חוגגת, כי כשיצירתיים רואים דברים באופן מערכתי, פחות נקודתי. החשיבה היא מעשית ממוקדת תוצאות, זה שוב, זה חלק גם קשור ליצירתיות. להיות החלטי יותר, להיות ממוקד יותר, וכמובן להביא תוצאות טובות יותר. התקשורת הבין-אישית משתפרת כתוצאה מכך, כמובן גם תקשורת פנימית עם עצמי, הקשבה לתוכי, לעצמי.
תוצאה נוספת שצפויה היא קריאה נכונה של המפה וקבלת החלטות בזמן אמת. כשאני צריכה לקבל החלטות, אני אימא חדשנית מתלבטת ולא יודעת מה ומו ואיך, ההחלטות מגיעות וקבלת ההחלטות נעשית קצרה יותר ונכונה יותר, מזוככת יותר. כמובן שזה מביא לפיתוח אינטליגנציה רגשית וכישורי חיים, כי אני שולטת ברגשות שלי ואני מבינה איך לתקשר עם אנשים טוב יותר, וזה משפר את כל הנושא הזה של האינטליגנציה רגשית וכישורי חיים. זה מביא גם למיקוד בתכליתיות לצד עשייה אפקטיבית, משום ששום דבר אינו מונע ממני לעשות עבודה כי אני זורמת, והמימד הפיזי, הרגשי והמנטלי, כולם נמצאים בהלימה, אז קל לי יותר לעשות ביצועים כאלה ואחרים, להיות ממוקדת ותכליתית יותר. שוב, גם במצב הזה, הסתגלות לתנאי והטעות הוא קל מבחינה עבורי, הוא ישים יותר. מצבים קשים שבהם אני הייתי אמורה לכאורה לאבד את העשתונות, כבר לא קיימים אצלי, משום שאני זו ששולטת, אני מאוזנת, ואני בשליטה של החיים שלי, כמעט בכל מצב אפשר להגיד. מימוש הפוטנציאל האישי והמצוי זה דבר שהוא מאוד מאוד ברור בהקשר הזה, כי ברגע שאני שולטת בחיים שלי, שולטת בהתנהלות שלי, שולטת במיקוד, מובילה בעצם את החיים שלי, אז ברור שאני אוביל את עצמי קדימה להצלחה. לנוע לרמה מעל, זה הכלים, מה שנותנים לנו הכלים. באמת להביא את עצמנו מעל ומעבר למה שאנחנו חולמים שאנחנו יכולים. זה בתוכנית שאני עושה, זו תוכנית מקיפה עם כלים ותהליכים מובנים, יש בהם 11 איזונים לפעולה, שבין היתר כוללים שיפור הראייה, שיפור הקשב, הזיכרון, מוטוריקה עדינה, מוטוריקה גסה וכו'. הם כוללים 26 תרגילי תנועה, הם מלמדים את המשתתפים תהליך איזון לפעולה. מעבר לכך מקבלים הרבה ערכים וארגנים חדשים שלא היו לנו קודם, בין היתר כל הנושא של שימוש במילים עם כוונה, כל הנושא של להסתכל ולהבין בגובה העיניים, במיוחד את הילדים שלנו, ובוודאי את האחר. זה מביא לשינוי גישה לחיים, זה מביא למהפך אישי ומקצועי. ההתנסות אישית בקבוצה למידה תומכת ומעצימה, זה גם כן דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. אני מזמינה אתכם להיכנס גם ליוטיוב שלי, לשמוע מלא עדויות של אנשים שהשתתפו בקורסים שלי, מה זה נתן להם. השינויים הם מיידיים, באמת מיידיים, זה נשמע לא הגיוני מה שאני אומרת, יחד עם זאת האמת. שינויים הם מיידיים, כי ברגע שהגוף מאוזן, התפקוד שלנו משתפר והיכולות שלנו ישר מתחילות להשתפר גם כן. אז הזדמנות לתרגל וליישם כבר מהשיעור הראשון, ולקבל את הכלים האלה ולהעביר אותם הלאה ולהפיץ אותם. אז אני כבר מזמינה את מי שמעוניין לקבל את 4 תרגילים במתנה שיביאו לאיזון מהיר. זה איזון מהיר, זה לא האיזון המלא, אני חייבת לציין, זה לא בדיוק מה שעשיתי מהעדה, זה איזון מהיר, 4 תרגילים זה איזון מהיר. שרק הוא בעצם מתחיל את התהליך, מי שרוצה, אבל הם גם כן 4 תרגילים שעומדים בפני עצמם. אז מי שילחץ על הקישור כאן יקבל את המתנה, ואני מזמינה אם לכל מי שיש שאלה בנושא, או מי שרוצה להבין יותר לעומק, או לחילופין להצטרף לסדנאות או להרצאות, מוזמן ליצור קשר כאן בפרטים שלי. אז שיהיה בהצלחה לכולנו, והמשך ההנאה וצרופה מכל מה שיש פה להציע בהרצאות. כל טוב, ביי.